מבחן מה"ט בתורת החשמל, מועד א', שאלה מספר 4. נתון מעגל שבשרטוט, שיש לו מקור עם תדירות שניתנת לשינוי. יש לנו כאן מעגל של נגד עם קבל, במקביל אליו יש נגד וסליל. נתון לנו התנגדויות הנגדים, השעות הסליל וקיבול הקבל. בסעיף א' מבקשים לרשום ביטוי מתמטי לתנאי תעודה של המעגל. על פי חוברת נוסחאות של מעט, נתון לנו שאומגה בתעודה שווה ל-1 כשורש של C כפול שורש R0 בריבוע פחות RL בריבוע לחלק ל-R0 בריבוע פחות RC בריבוע. RC הוא R1 ו-RL הוא R2. R0 לפי חוברת נוסחאות שווה לשורש L חלקי C. בסעיף ב' מבקשים לחשב את תדר התעודה אומגה 0. נחשב תחילה את R0 ששווה לשורש L לחלק ל-C. L נתון לנו 0.2 הנרי ו-C נתון לנו 15 מיקרופרד, כלומר 15 כפול 10 במינוס 6. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל שה-R0 הוא 115.47 אום. עכשיו נוכל להשתמש בנוסחה של אומגה 0 ולהציב את הנתונים. זה שווה ל-1 כשורש LC, כלומר 0.2 כפול 15 מיקרו, כלומר כפול 10 במינוס 6, כפול שורש R0 בריבוע 115.47 בריבוע, פחות R2, נתון לנו ש-R2 שווה ל-60 אום בריבוע, לחלק ל-R0 בריבוע, פחות RC בריבוע, RC נתון לנו 30 אום. מהחישוב נקבל שאומגה שווה 510.83 רדיאנים בשנייה. כדי לחשב את תדירות התעודה, נחלק את האומגה בשני פאי. כלומר 510.83 לחלק לשני פאי של 6.28, נקבל שהתדר תעודה 81.34 הרץ. בסעיף ג' מבקשים לקבוע את הערך העקבה הנראית על ידי מקור במצב תעודה של המעגל. לכן קודם כל לחשב את XL ו-XC. XL שווה לאומגה כפול L. אומגה מצאנו 510.83 כפול השעות הסליל 0.2 הנרי, נקבל שהגב של סליל XL שווה ל-102.166 אום. XC שווה ל-1 חלקי אומגה כפול C, לכן זה שווה ל-1 לחלק אומגה ששווה ל-510.83 כפול הקיבול C 15 מיקרופרד, כלומר 15 כפול 10 במינוס 6. נקבל ש-XC שווה 130.507 אום. זה טוטל שווה לענף הקיבולי שנמצא במקביל לענף האשראי. כלומר זה שווה ל-1 חלקי R1 מינוס JXC, שזה הענף הקיבולי, ועוד 1 לחלק ל-R2 פלוס JXC, שזה ענף האשראי. וכל זה במינוס 1, מכיוון שהמעגל הוא מעגל מקבילי. נציב את המספרים. זה שווה ל-1 חלקי 30 פחות J130.507, שזה XC, ועוד 1 לחלק ל-R2, שזה 60, ועוד J102.166, שזה XL. וכל זה כמובן במינוס 1. נקבל שזה טוטל שווה ל-168.148 אום.
קיבלנו מצב שבו מעגל תעודה יש לו התנגדות תאורה, וזה מתאים לתכונות של מעגל תעודה. זהו סוף התרגיל. ניתן לקרוש את ספר הפתרונות של רוב השאלות בין השנים 96 עד 2018 במחיר צילום, כריכה ודמי משלוח. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10. אני מאחל לכם הצלחה בבחינה.